בוקר טוב מאילת, עוד יום מקסים כאן באילת. עידנוש, תגיד שלום מאמי נאור. This is the life. מה זאת אומרת מאמי? זה הכי כיף לי פה, אני מבסוט פה. זה הכי כיף לך כאן? יש כאן בדשות, בריכות, יש כאן מלא דברים. כן? תפסיק עם כולם. עידן. הלכתי להביא קולה, זק. כיף לך עידן. רגע, איפה תביא קולה? וקיבלתי חוות דעת טובה על הקרם הגנה, ממש טוב. אני הולכת לנסות אותו ולהגיד לכם איך הוא. יש לו SPF 50 ואני מקווה שהוא טוב, ונראה עוד כמה דברים על הדרך. נורא כיף תמיד להיכנס ליללים. אנחנו בשוק ופשוט כיף פה, החוויה ככה להסתובב ולראות מלא דברים. הלונה פארק של אילת, ובטח כולן מכירות אותו. הילדים שלי מאוד אוהבים לעלות כאן על המתקנים, ופשוט מקסים כאן, פשוט כיף. הרגשה של קיץ, הרגשה של אילת, אני שרופה על אילת. טוב, תקשיבו, אני לא פדיקוריסטית, אבל הדבר הזה בטח מוכר לכם, שעושים פדיקור ומכניסים את הרגליים כאן למים. אני לא יודעת, תקנו אותי אם אני טועה, אם מישהי צופה בסרטון והיא פדיקוריסטית. זה נראה לי לא סטרילי, זה לא מעניין אותי כמה יש כאן סרקולציה וכמה מחליפים כאן. הרי אני עצרתי, נדמה לי בשנקין בתל אביב, יש חנות כזאתי, ואני ראיתי שם את הבנות מתחלפות, ואני לא יודעת, אם מישהי מכן עשתה וחוותה ויש לה מה לספר, אני אשמח אם תכתבו לי בתגובות. אז אני ירדתי, אתם פשוט לא תאמינו, אני ירדתי פה למטה לפני שאנחנו הולכים לארוחת בוקר, לפני שכולם התעוררו, פשוט לשים מגבות ולתפוס מקום, כי אין מצב שאחרי ארוחת בוקר אנחנו יורדים לכאן ויש מקום. פשוט אין מקום, זה לא יאומן. אני לא נתקלתי בתופעה הזאת בשום בית מלון. אנשים פה מסתובבים, אתמול הסתובבו כאן בסביבות 11-12 בצהריים, לא היה איפה לשבת. זה פשוט מטורף. הכמות של האורחים כאן היא יותר גדולה מהמקומות בבריכה, וזה לא בסדר. אז אני כבר ירדתי עכשיו מהר לתפוס מקום, לשים מגבות, לשים תיקים, כדי שנצא מארוחת בוקר ויהיה לנו מקום. תראו את המקום, איזה יפה פה. במיוחד בבוקר, השקט הזה בבוקר פשוט כיף. זה כיף באילת. אני מתה על החופש כאן. כאילו הוא עולם אחר. הכל כאילו, כן? ואני מתכוונת באמת. כאן ארוחת בוקר, ואתם פשוט חייבים לראות את זה כי זה משהו ממש מדהים.
טוב, אז עוד יום מאילת, והיום הילדים החליטו שגם אנחנו לא רובצים מול הבריכה, והיום אנחנו הולכים לעשות שייט בהרמוני. עכשיו, אני מכירה את הספינה של ההרמוני, אני בטוחה שגם אתם שמעתם עליה, אבל זו מיני ההרמוני, שיש לה מגלשות שבעצם מתגלשים לים, וזה חוויה, זה פשוט מדהים. כמו שאתן רואות, ואני רואה, הרסטות עוד מעט תצאו, אתמול כבר הלך הפן, איך אני שונאת את השיער שלי, אני לא מסתדרת איתו, אלוהים, צריכה פה את ניסים, משהו היה פה. בקיצר, אנחנו הולכים תכף לארוחת בוקר, המלון פה כבר מתעורר. העניין הוא שאני כבר עומדת להקים מהאוכל, אני כבר לא רגילה לאכול ככה ארוחות בוקר, ארוחות צהריים, ארוחות ערב. והשקט הזה, כאילו, זה לא יאומן. אני פעם בשנה לוקחת חופשה כזאת, כי אני לא יכולה לאפשר לעצמי יותר מזה, אבל מי שמכירה אותי מהערוץ המקצועי יודעת שאני לא זזה מהמכון, אני לא זזה מהעבודה, והשקט הזה פתאום הוא מדהים. כאילו, אין טלפונים, אין אס-אמסים, אין יומן, אין שום דבר, זה כאילו, אני לא רגילה לזה, זה אומנם פעם בשנה, אבל ההרגשה הזאת היא כאילו, היום כבר יום רביעי, וזהו, אני מתגעגעת אליכן בנות, אני מתגעגעת לתמונות, אני מתגעגעת לציפורניים. התחלתי להסתכל פה על נשים באילת, על הציפורניים. תקשיבו, אילתיות, אתן מדהימות. אני חושבת שאני אתחיל לעצור ולצלם ולשאול מי עשתה לכן ציפורניים ללקוחות, כי הבנות כאן עושות עבודות מהממות, פשוט מהממות. אילתיות, אתן מדהימות, באמת. אני רואה את הפרנצ'ים, אני רואה את הקישוטים בג'ל, פשוט מדהים. גם ראיתי איזשהו מכון של פדיקור ומניקור, שהייתי רוצה נורא לקפוץ אליו בטיילת ולראות איך הוא. אז טוב, אני אסיים, אני אלך להעיר את הילדים, ונלך לאכול ארוחת בוקר, ואני אחזור אליכם כשאנחנו נהיה בהרמוני. מהמם הקוקוס, תראי את הקוקוס, איזה מהמם. שיו, מה זה? קלמנטינה.